אימון בטן מלא בלי כפיפת בטן אחת. קדימה, בואו איתי. אנחנו מתחילים בפלנק סטטי. אנחנו נחזיק את עצמנו בין 20 עד 60 שניות, ולמתקדמים אפשר אפילו יותר. מי שרוצה להקשות על עצמו יכול לעלות ולרדת מהאמות במקום להישאר במצב הסטטי. 2 עד 3 סטים. ראשן טוויסט. אנחנו על הישבן, רגליים יכולות להיות על הרצפה, מצד לצד אנחנו רוצים לגעת כל פעם ברצפה ולהרגיש את שרירי הבטן עובדים. למתקדמים בינינו יש את האפשרות להרים את הרגליים ולהקשות על התרגיל. כאן אנחנו נבצע בין 10 עד 30 חזרות, 2 עד 3 סטים, יהיו לנו מעולים. סייד פלנק. גם כאן אנחנו נחזיק את עצמנו בין 20 עד 60 שניות. למתקדמים יש את האפשרות של הרמת רגל למעלה וקצת יותר להקשות. לא לשכוח את שתי הצדדים. התרגיל הבא שלנו יהיה טיפוס הרים. שימו לב, אנחנו נעמוד במצב 2, אנחנו נביא כל פעם ברך אחרת לכיוון החזה, ולמתקדמים שבינינו אפשר להביא את הברך מהצד ולהוסיף שכיבות צמיחה. גם כאן בין 10 עד 30 חזרות ל2 עד 3 סטים. ונסיים עם הולו. קדימה, צאו לדרך ושתפו אותי איך היה האימון.